לכולם, הגעתי לנקודה שלנו של הבורים פה. אני רוצה להראות לכם איך אני מכין בצק מסטיק פשוט, טוב לכינרת, טוב לפה ואפילו לים. בואו נראה את זה. בואו נתחיל. קופסה מפלסטיק, מזלג. מזלג זה אחד הדברים החשובים פה בתהליך שלנו. אני מתחיל מלשים קצת קמח. ממש תנאי שטח כאלה. אני שם קמח. שם. מים. כל הבצק מסטיק זה קמח ומים. עדיף בדרך כלל להשתמש במים מהמקום עצמו שבו אתם דגים. רגע לצורך ההדגמה, שם מים. יש פה פשוט תהליך של ממש שהבצק, שהקמח יתערבב כמו שצריך עם המים. ערבובים. זה נהיה עיסה. אני לא רוצה עיסה, אני רוצה נוזלי. עוד מים, וערבוב. המזלג זה באמת אחד הדברים החשובים פה. לא עוצרים את הערבוב. עוד לא. לא מסטיק. לפעמים, אתה מוסיף עוד קצת קמח, עוד קצת מים, עד שאני מגיע למרקם שאני רוצה, שהוא דביק, לא יורד בקלות מהקרסים, נשאר על הקרס לאורך זמן. בוא נראה. נופל. ממשיכים. מערבבים. עד שאני מגיע למרקם. אני יכול להוסיף קצת קמח. ויותר טוב. אם הייתי בבית, הייתי יושב על זה תחת לברז, כל פעם מוסיף עוד קצת ועוד קצת ועוד קצת ועוד קצת ועוד קצת ועוד קצת עד שאני מגיע למרקם שאני רוצה. בואו נראה לאן הגענו. כרגע זה בצק שמלכלך מאוד את הידיים. ראיתם את שיטת המזרק? לא בטוח שהבאתי מזרק היום. עומד, נשאר, זה מה שאני רוצה. ככה מכינים בצק מסטיק. משהו ענק. צו? וואו, איזה ספמנון, איזה ספמנון על בוס. איך אני חולה על הדג הזה, איזה יופי, איזה כיף על הבוס. תשמע, הפתיע אותי. חברים, אין על החיה הזאת, לא תהיה על החיה הזאת. יצור המים המתוקים, החמוד ביותר. אחד הדברים המדהימים בדג הזה, שהוא תמיד יודע לחזור למים, מעבר לזה שיש לו ריאה והוא יכול לנשום בחוץ, גם אם נניח אותו רגע פה, הוא צ'יק צ'ק חוזר למים לבד. ביי ביי. איך אני אוהב ספמנונים, יאללה. היה כיף לתפוס אותו. יאללה, בוא נראה מה עוד יגיע. מצופים במים. עם 3 חכות. שקט מוחלט, פתאום ראיתי את המצוף פשוט נעלם לי מהעיניים. אכפת לי כל היום רק כאלה. נכון? זה משהו שם. הכתום בסוף. יש. בורי ראשון! ליאור דולק פה? כן. בורי ראשון, איזה ספטה, תקעתי קרס. עוד בורי לארץ. אחי, תעצור. הוצאתי את הקרס, תפסתי את הדג ותפסתי את האצבע שלי גם עם קרס. פעם שנייה היום האמת. יאללה חמוד, תודה רבה. קצת התעוררות. שרוף את הכסף, איזה מושט, איזה גודל. ליאור! איזה מושט. מושט הפר. זה מה נקרא מושט צלחת, אחי, זה לצלחת ישר. תקשיב, תראה איזה גודל של מושט. וואי, וואי, וואי.
חיכיתי לך. אני באתי מוקדם. ליאור, תעשה תמונה, ליאור. נשמח. חברים, מושט אחר כבוד. ביי ביי. אין, אני רואה. אוי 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 אוי. לא, לא משהו רציני. אה? ספמנון? אה, אתה מסתבך, אתה מסתבך אחי. אה, הסתבכת. לא, לא, אני עדיין מסובך, בוא. לא, נו, מה אני אעזור לך עכשיו? עכשיו אין, הוא הסתובב עליו. לא, לא, רגע. רגע, תעצור. שלא יברי, יקחו לי את החכה שם. יאללה. נכנסתי ראשון ויצאתי ראשון. או! או! או, ליאור! ליאור! ספמנון, מה זנב? מה לא, מה פה? או ספמנון? איזה מכה צפון מיד, אה? איזה כיף. עוד ספמנון, השני היום. וואו, איזה כיף. איזה כיף. הייתי בטוח שאתה קרפיון, בסוף יצא את הספמנון. עוד קצת והיה יוצא משהו אחר, כן? נחזיר אותך למים. איזה כיף, איזה פייט על הבוס. תקשיבו, כיף אדיר. רגע, תירגע, אני רוצה לשחרר אותך, חמוד. רגע, אני לא אקשור עוד קרס היום. בוא נשחרר אותך. חברים, תענוג. פייט נורא נורא כיף יש איתם. פלופ.